פרופסור זליכה? שוב, הוכח שחוקי התחרות זה רק בשביל הקטנים. הגדולים פטורים מהם. בשביל הגדולים תסביר. זו המלצה לא מחייבת. תסביר. שבוע כבר חלף, לפחות שבוע, מאז שבכירים רבים במשק, בעלי כוח שוק משמעותי בשוק הפרסום הטלוויזיוני, מארגנים חרם, זאת אומרת מגבילים את השוק, ממי לקנות וממי לא, וחקירה פלילית של הקמת קרטל לא נפתחת. מה הכותרת שלך מהשבוע החולף? איזה כותרת אחרת יכולה להיות, חוץ מזה שבגץ עלה להתקפה גלויה ישירה על הדמוקרטיה? איך עלה? עם D9? כן, בערך עם D9, כן? כן, בעצם מרגע זה... זאת אומרת, ה-D9 בסוף הופיע. תראה, אני לא ממשפטים, אני ממדעי המדינה. כשחושבים על השאלה איפה נמצאת הריבונות, אז סמכות ההכרעה האחרונה כבר נמצאת בבגץ, בכל עניין שוטף. עכשיו הוא גם לקח את הפיקוד על החוקה והפך את עצמו לאספה המכוננת. אם אתה מדמיין את ג'יימס מדיסון ואת ג'פרסון נותנים חוקה לארצות הברית, לנו יש ברק ואסתר חיות, הם ייתנו לנו חוקה. אם תרשה לי רק להגיד לך במשפט הזה, בדרך כלל חוקה נפתחת ב... אנחנו העם, נכון? כן. זה, we are the people, נכון? החוקה שלהם נפתחת במי אתם העם. מי אתם העם? לא, אנחנו השופטים. במקום אנחנו העם, אנחנו השופטים. זה הם הריבון במדינת ישראל.